לכולם. בעקבות הנושא שהיה לנו הגברת לוי, אני מאוד מאוד רוצה שאשמח שכל אחד מכם יבחר כזה תהליך, נושא כזה שיסתיים, שיש בו את כל הניירת. מי שרוצה לטפל במשהו שהוא קיים בתהליך, אין לי בעיה עם זה, אבל זה מפחיד אותי, כי זה יכול לא להיגמר, וזה חבל. אז כמו שאמרתי, בסוף ההשתלמות נשלח לכם גם את המצגת, וגם נשלח לכם את ההקלטה למצגת. אז דיברנו על זה, נחזור על זה שוב. מיצוי הידע התיאורטי. כמו שאמרנו, על מנת להגיע למיצוי של הידע התיאורטי והמעשי שלמדתם בקורס, צריך להגיש עבודת גמר, כל תלמיד. הנושא לעבודה ייבחר מתור מקרה אמיתי, המטופל במשרדכם או במשרד אחר, אבל מה שחשוב שהוא עונה על האפשרויות, על המצבים הבאים. או פרישה מוקדמת, כוללת קבלת מענקים פלוס פנסיה מקופת גמל, או ממעסיק פנסיה תקציבית, או פרישה לאנשי הביטחון שכבר אתם יודעים לעשות את זה, או איזה מישהו שכמו גברת לוי פרשה לפני הרבה שנים, ועכשיו צריך להוציא את תיקון הזכויות שלה, ולעשות לה גם החזרי מס שנים אחורה, או פנסיה תקציבית לבעלי שליטה על מקרה שהיה, שראיתם, או פרישה מדומה כמו ילנה, שקיבלה פנסיה והמשיכה לעבוד אצל אותו מעסיק, או נושא אחר שאתם רוצים להעלות ואני אאשר לכם. חשוב לי שאנחנו נעבור ונדבר על הנחות המוצא הנדרשות לבירור צרכים. יש איזה מישהו שיש לו איזה שאלה בשלב הזה שרוצה לשאול? אוקיי, אז מה שחשוב זה הנחות המוצא. כמה מילים, מי זה האדם, דיברתם איתו, נשוי, לא נשוי, ידוע בציבור, יש לו ילדים, יש לו תלויים, משהו מאוד בסיסי, כדי שכשתגיעו לעבודה אתם צריכים להבין, צריך לשאול את כל הדברים האלה. ותשלחי לי, תכף תשלחי לי טופס אחד לקראת פגישה שיקוף, בסדר? בסוף אני גם אשלח לכם את אותו דף שאני שולח ללקוחות שלי, שנקרא שיקוף. שיקוף, הכוונה לשאלות שאמרת לנו שאנחנו נתשאל? כן, כן, מה שביקש שאני אשלח לך. אוקיי. מישהו ביקש לעלות. אז אני גם אראה לכם דף כזה, אני אחזור איתכם עכשיו על הדבר הזה. אז קודם כל, משהו לבירור צרכים של הפורש, משהו שיורם לימד אתכם, המרצה יורם שהבאתי לכם, עם כל השאלות שהוא הביא, אני לא עושה את זה כמוהו, הוא עשה את זה קצת יותר מסודר. מצב בריאות. מצומצם תגיד, מצומצם. מי שמצליח, ואני חושב שהגיע הזמן שכל אחד יפיק מסלקה, אין בעיה לנתח אותה, באמת שאין בעיה, יחד. וכמובן, מי שמטפל במקרה שקרה, אז צריך את אישורי פקיד השומה והנציבות. אבל מקרה שנגמר כבר אין כלום במסלקה, לא? למה? בן אדם לא משך את הכסף. מה לא, נראה לך? הוא כבר מקבל אנשים גומרים... פנסיה. מה פתאום? רוב האנשים לא נוגעים בכסף בכלל. לא. אתה נותן להם את הפטור על הקופות שהם מבקשים. אני יכול להגיד לך שגברת לוי עד היום לא משכה את הכסף. גם במקרה ירשה, אז זה לא מטריד אותה בכלל. שישארו הקופות. רוב האנשים, אם לא צריכים, לא נוגעים בקופות. לכן, המסלקות שלהם די דומות. אז כמובן, אישורי פקיד שומה, נציבות זה קצת מיושן, ואם חסר איזשהו טופס, אז אין לי בעיה שאתם תשחזרו את הטופס שלא מצאתם. מישהו שפספס איזשהו טופס, איזה אישור לקופה, אין לי בעיה. שלחת לי ורד? שנייה, אני אעלה לכם את הקובץ.
שלחתי את שניהם. תראי שזה יצא הקובץ ממך, ממי. לבזקין שלך. לבזקין. הגיע הזמן. הנה. זה הטופס שאני מעלה. אני לא רואה לקוח אם הוא לא ממלא לי את הטופס הזה עד הסוף. אנחנו לא רואים את הטופס. זה טופס. אני לא מטפל באדם אם הוא לא ממלא לי, יופי, אם הוא לא ממלא לי את הטופס הזה. נהדר. חבר'ה, תסגרו את המיקרופונים, טוב? זה טופס לליווי ושיקוף של מידע פנסיוני, מה השם הפרטי, תעודת זהות, כתובת מגורים, טלפון נייד, תאריך עלייה, כמו שאתם יודעים, יש חלק מהאנשים שזה משפיע על המס. אני גם שואל איך הגעת אלינו, מי המליץ עלינו, מה מקום העבודה ומה התפקיד, תאריך כניסה לעבודה, ותק בעבודה, חודשי ותק בפנסיה, תאריך לידה, יש אנשים שהם לא יודעים אבל אין להם תאריך לידה, יש להם 0000, גיל כיום, והכי חשוב בעולם, זה מצב משפחתי, רווק, גרוש, נשוי, אלמן, מספר ילדים, גילאים, וזאת השאלה הכי רצינית, חבר'ה. האם יש מישהו במשפחה שמקבל קצבת נכות? כי אם מישהו מקבל קצבת נכות, וכמו שאנחנו נלמד במפגש הבא, ויש לו 75% נכות רפואית ומעלה, אפשר לשחרר לו את כל התגמולים בקופות, או בקופות שאנחנו רוצים ללא מס. זאת נקודה מאוד מאוד חשובה. תזכרו, זה עם טופס 159. אם יש לנו בן משפחה או הורים סעודיים, לרוב הורים סעודיים או לחלקם, יש סעיף 9.5. יש להם סעיף 9.5, ואפשר איתו להוציא לאנשים הטבות מס. יש אנשים שיש להם 90%, אז בכלל, אתם כבר יודעים מה לעשות עם זה. אני ארצה לדעת מה הדירוג דרגה שלו, מה מספר ימי המחלה, יש מקומות עבודה שיש פדיון ימי מחלה, מה מספר ימי החופש, מה החלקיות. מלכיאל, סליחה, יש כמה שלא מתחברים. תראית, את יכולה לאשר אנשים? שמה לאה ועוד איזה שניים. לאה זה בסדר, שלא תתחבר, זה בסדר. וואו, וואו, התקשיב לא שומעת אותך. כן. אין אף אחד ממי, כולם עלו. אחד. אוקיי. עוד אחד. טוב, מקצוע חלקיות משרה, האם הייתה בעבר? האם היו מקומות עבודה קודמים? האם היו בהם הפרשות פנסיוניות? מתי אתה מבקש לפרוש? אני יכול לדבר עם בן אדם שעה, בסוף הוא אומר לי, מה פתאום? היא בת 62, אבל לא, אני פורשת בת 67. באתי לשמוע, בסדר גמור. מי שמשלם אין לי בעיה להשמיע לו. האם אתה רוצה לקבל פנסיה במקביל להמשך עבודה כמו ילנה? בן הזוג שלך, בן כמה הוא? מקום העבודה, האם מקבל פנסיה? וממי מקבל את הפנסיה? וממי הוא מקבל את הפנסיה? כי זה מאוד חשוב לי. אם זה בן אדם שמקבל פנסיה, אז זה עוד פוטנציאל לעוד... זה עוד פוטנציאל, אהובה מנדלברג, זה עוד פוטנציאל ללקוח. בן אדם מגיע אליי, אני שואל אותו אם הבן זוג שלך מקבל, לרוב הבן זוג מבוגר יותר, אם הוא מקבל פנסיה, יאללה, יש לכם הזדמנות לעוד לקוח. עכשיו אני מבקש מהם לסמן לי בעיגול את הנושאים שהם מבקשים לקבל עליהם הסבר, מידע. אם אתם חושבים שיש עוד משהו, השארתי פה מקום להוסיף. מה האפשרויות שאני מציע להם? איתור של נכסים, מילוי טופס 161 ד', טופס 161 א', סליחה, טופס 161 החדש. רוב האנשים דרך אגב באים לזה. זה הפרנסה. כן? 161 חדש. מה עם הזכויות בביטוח לאומי? רוב האנשים רוצים לדעת מה הזכויות שלהם. הם מבקשים שאני אבדוק להם את סוגי הוותקים, החל"תים,
ממוצע חלקיות משרה אם יש, בדיקת מענקי פרישה, פדיונים במחלה, פדיונים מחופשה, בדיקת נושא המס ונקודות הזיכוי. מי כמוכם יודעים שיש בני זוג שבגלל מצב מסוים השני מקבל עוד נקודת זיכוי עליו, יישובי ספר, והכנסה מועטה. רוב האנשים באים בשביל ניתוח הפנסיה, ביטוח המנהלים, האם כדאי להמשיך, להפקיד. כמובן, אנשים מבקשים סיוע בעילוי טפסים לשלטונות המס, שזה אתם אלופי העולם, וביטוח קופות גמל, קרנות השתלמות, הלוואות, ביטוחי בריאות, סיעוד, ריסקים, אני חייב בחוק לתת לכל אדם גם טיוטת הסכם לחתימה. אני גם עוסק במחזור משכנתאות, מציע לכולכם להתעמק בזה, חיווי אשראי, ויש גם אנשים שבאים לנושא של חוק חלוקת חיסכון פנסיוני. אולי אם יישאר לנו זמן בסוף הקורס אני אתן לכם איזה מצגת קצרה, הבן אדם צריך לחתום. אם יש לו עוד משהו שהוא מבקש, אני בשמחה. בסדר? בשמחה אני אקבל אותו, קיצור נטפל בכולם. זה הרקע הראשוני לפני שראיתי אדם. אני לא יודע. אז נחזור למצגת. מה אני מצפה מכם במצגת אחרי שראיתם איך שאני עובד? שנייה חבר'ה, נעלם לי פה השידור שלכם. בסדר, אני נשארתי אותך עכשיו. הנה. פשוט לא יושבת כל הזמן. נשארתי אותו. אוקיי, אז איך אני רוצה שתגישו את העבודה? קודם כל, אני צריך את האישור הראשוני שאישרתי לכם את העבודה, את הנושא. אי אפשר להגיד, החבר'ה הגישו את העבודה שלהם, שכחו להגיש את העמוד הראשון שאישרתי, אז לא מצאתי את הקשר בין הבקשה שלהם לבין הקורס, לבין ההגשה. יש לצרף דף ראשוני, מה נושא העבודה, מה התפסים שאתם מצרפים, כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים לי. זאת אומרת שיהיה לי איזשהו ריכוז של נושא העבודה. ואיזה תפסים צירפתם לעבודה כדי שאני יעבוד עליהם ואני לא אצטרך לחפש אותם. עכשיו זכרו, אתם צריכים להתנהג כאילו אתם באמת במקום עבודה. אתם לא יכולים להגיש לי סתם עבודה. כשאתם באים להגיש למשל קיבוע זכויות, מס הכנסה דורש מכם משהו מסוים. הוא דורש 3 תלושי שכר אחרונים, אני מאשר לכם להגיש רק תלוש שכר אחרון. לא צריך למחוק את השם של הבן אדם, את הכל. תמחקו תעודת זהות ואת השם משפחה, תשאירו את הזה שאפשר לדבר על חיים, יוסי, עליזה. אני מקבל איזה משהו שאין על מה לדבר. אז 3 תלושי שכר אני מאשר להגיש אחד. אם לבן אדם יש תלוש פנסיה, להגיש את הפלוס פנסיה. ואם אתם רוצים לבדות כספי קצבה בסעיף 7, חייבים להראות לי שיש לו תלוש מעל 5,000 שקל. אחרי אי אפשר לפדות. עכשיו, אם זה משנים עברו, שם זה היו סכומים אחרים. אני ממשיך. לפי הנחיית מס הכנסה, אתם צריכים להציג לי טופסי 161. עכשיו, אני לא רוצה לראות את טופסי 161 הישנים. כולכם צריכים לקחת את הטופס 161 הישן, ולהמיר אותו, תחבי את כולם, ולהמיר אותו לטופס חדש. איך הבא ורד? תחבי את כולם. במיקרופונים. טוב, אז תנסי את זה ותראי. שוב אני חוזר. כשאתם מגישים ל-161 ישן, הוא לא מעניין אותי. גם 161 א' ישן, הוא לא מעניין. מה שאני רוצה, שתגישו את הישן, ותעשו הסבה לחדש, לראות שאתם שולטים בטופס. וזה על מנת שאני אוכל להבין מה רשמתם בסעיף 2 בטופס 161 א'. אז כמו שאמרתי, יש להמיר את טופס 161 החדש.
הישן שקיבל הפורש בפועל לטופס חדש, הכולל את חלק א', ואחר כך את חלק ב', שזה המרה של 161א', ובתוך הטופס המרה צריך לראות שהעובד ביקש פיצויים פטורים, ואז למלא את חלק ג' על ידי המעסיק. זה שזה נגמר התהליך לפני 3 שנים, אז מה? אנחנו בעולם חדש, אתם צריכים להראות לי האם המעסיק יכול היה לתת אישורים לבד לקופות, או היה מחויב לשלוח את העובד לפקיד השומה. עכשיו, מי שקיבל אישורי מס, פטורים ממס, מחקו את השם משפחה ותעודת זהות, ותשלחו, זה חלק מהעבודה. כי לרוב אנשים קיבלו אישורי מס, אבל רק אחרי 2-3 עשו 161ד'. עכשיו, אם אנחנו מעריכים את הקורס, אז במקום להגיש את העבודה ביום שני במפגש מספר 13, אני מאשר לכם להגיש אותה במפגש מספר 14, ונמשיך ונסיים את הקורס במפגש מספר 15. פלוס חלוקת תעודות כמובן. מה שכתוב לי שבתעודה של כולם תופיע האם הוא סיים או לא סיים את עבודת הגמר שלו, זה מאוד מאוד חשוב לי, וכמו שאני מכיר את עצמי, כולכם תסיימו ולכולכם יהיה בתוך התעודה שהוא הגיש גם עבודת גמר. זה חשוב עבורכם ולמי שניגש לעבודה חדשה להראות שיש לו ניסיון. שאלות? רונית, אין לך שאלות? שאלה, אתה אומר מתי נסיים את הקורס, אז אתה אומר צריכים להגיש את זה כבר ביום שני הקרוב. לא, אם יודיעו לכם שהקורס נמשך עוד שבוע, אז אפשר להגיש במפגש 14. אני חוזר. איזה מפגש אנחנו עכשיו? מי יודע מה המפגש שאנחנו עכשיו? אפשר לקבל את... מה שאלו? אני לא יודע, מישהו אפשר לקבל את הדוגמה ממש עם תפסים, דוגמה אחת מההתחלה עד הסוף לכל מה שעברת עכשיו? מתי לבוא לעשות לך פאנלים, לידיה? בחייאת לידיה, מתי ארונות ופאנלים אני אבוא לעשות לך? נו באמת, אתם אלופי עולם, לא? ראיתם דוגמה אחת, גברת לוי? לא, זה הדוגמה שאני רוצה. אנחנו ראינו דוגמה תיאורטית, חישובית, אבל אם אתה יכול לתת לנו דוגמה אחת, ממש את כל התפסים... לא, אני לא יכול, לידיה. לקחת 161, לעשות לו המרה. אבל זה לא משנה, זה לא משנה. לא, אני לא יכול, שאלת. קודם כל לקחת, למה לא? לידיה, אמרתי לא, לידיה, חלאס. למה לא? לא שילמו לי על זה. טוב? עוד שאלות, חבר'ה, מאוד חשוב לי שהעבודות יהיו איכותיות. אנחנו נגיש את זה ביום שני הקרוב או שבוע? אמרתי, יודיעו לכם, אם הקורס, מעריכים אותו, לא יודע, זה רונית או בעצם לא צריך לתת את כל העבודה, אלא רק את הפתיחה בעצם. לא, ממי. אם הקורס מתארך, אתם מגישים לי תיק ושולחים לי קובץ ב-14, במפגש 14. אם הוא לא מתארך, ביום שני, אני נכנס לכיתה, על השולחן יש את כל העבודות. כל העבודות, ושולחים את זה גם בקובץ, כדי שאני אוכל לשלוח לכם הערות חזרה. מאוד מאוד חשוב. צריך להחליט, אז אם הקורס כן... אילנית, ברור, יגידו לכם. כן. כן, כי שזה לא ייווצר מצב שאנחנו בדקה ה-99. כן, מתי אפשר להכין את העבודה כזאת? כאילו, אני עוד לא הגשתי שום דבר לאישור, אנחנו ביום חמישי. יום שני צריך להגיש, זה הזוי בעיניי. מלכיאל, אם אפשר להגיש חומר שעדיין לא נעשה? בוודאי, כתבתי לכם את זה בהתחלה. אם מישהו רוצה נושא אחר שהוא לא יסתיים, זה בסדר. רק מה הפחד שלי? שאתם לא תגישו, וזה מפחיד אותי. אני מאוד רוצה שתגישו. לא, אני אגיש בזאת השם. אני חשוב לי שתגישו, שיהיה לכם ניסיון בהגשה, איך לוקחים טופס 161, ממירים אותו, איך מנתחים פלט של כמו גברת לוי, ואם אין לכם את התפסים, אז מבחינתי,
כמו שמילאתם כל הקבצים עבור גברת לוי, תמלאו מחדש 161 ד', כל הדברים האלה. אין לכם בעיה, אתם יודעים לעשות את זה. אני בדקתי את שיעורי הבית שלכם. אם היה לי חשש, תאמינו לי שאני הייתי מיד מרים שיעור ומסביר, אבל אתם ממש בסדר. ושאלה נוספת לגבי ניתוח המצב של דוח סליקה. זאת אומרת שאני אם מקבל... אתם לא מגיעים לזה, זה לא סוף העולם. לא. אין לי, לא בעיה, מקסימום נוסיף לכם פעם אחרי הקורס. לא, אני שואל שאלה אחרת. יש לי את הדוח סליקה, ואני צריך לנתח מה אפשר למשוך ומה אי אפשר למשוך, ואת זה לרשום אותם בטפסים. לשאול את אבל הרב. דף סליקה בכלל לא עבדנו על זה, אפילו פעם אחת. את לא היית באותו שיעור של פעם אחת, אתם אני הייתי למדתם. בכל השיעורים, משיעור יקירה שלי, אנחנו למדנו, מספיק. לא, אז תראה לי. לידיה, אני אגיד לך את מי תרגלנו, את אשתי. לא, אני לא זוכרת. לא, בסדר. צילמנו לכולם וחילקנו לכולם, וכולם יחזיקו את זה ביד, והיא במקרה דוגמה גם אישה נהדרת וגם דוגמה נהדרת. מלכיאל, אתם באמת חילקתם את זה, אבל לא עברנו על זה בצורה של איך לקרוא את המסלקה. לא למדנו לקרוא מסלקה. שנייה, אני אשמח, יש לנו עוד כמה דקות, אני אשמח להעלות את זה, שנייה, ואנחנו נעשה את זה, ואני אסביר עכשיו, אני מקווה שנמצא את זה. תנו לי כמה שניות, אני אמצא את זה. יהיה לי כמה שניות, ברשותכם. הנה. זה חילקנו בשיעור ב-22 לראשון, זה פלט של מסלקה. זה במקרה יתרת תגמולים. למה אני צריך את יתרת התגמולים? כי מה שהוני פטור ממס. אבל מה שקצבתי, אתם זוכרים? קצבתי וקצבתי חייב במס. אז יש לרוזה הזאת, יש כספים קצבתיים לפני 2000, והם פטורים ממס. אוקיי? אם היא רוצה כרגע, היא פשוט ניגשת לקופות, בגלל שהיא עברה גיל 60, והיא יכולה למשוך 75,000 שקלים. אבל היא עוד הפקידה רק תגמולים, חייבים במס, עוד 448,000 שקל. שזה למעשה הפנסיה שלה מחלק התגמולים. אני חוזר, הפנסיה של רוזה מחלק התגמולים. זאת אומרת, אם היא רוצה למשוך את זה, אז היא מושכת, מותר לה, זה פטור ממס, כי זה לפני 2000, ואם היא הייתה עצמאית, לפני 97, אם אתם זוכרים את הרפורמה של העצמאים. אם היא לא רוצה, היא יכולה למשוך רק מהתגמולים, 448, ואם היא רוצה מכל התגמולים, אז כרגע יש לה תגמולים, 523, והיא יכולה למשוך מהם פנסיה, אבל אם היא רוצה את החלק של התגמולים הקצבתי, היא חייבת שתהיה לה פנסיה של 5,012,000 שקלים. בואו נראה כמה יש לה כסף בחלק הפיצויים. אבל אם היא רוצה למשוך את העוני. לא, העוני אין לה בעיה. העוני פטור ממס מגיל 60. קצבתי מי רוצה, הבנתי, אוקיי. טוב, תודה. מי זה? יוסי כהן. אתה מרגיש דרך אגב? איך? איך אתה מרגיש? וואלה, מתאושש. ברוך השם. אז הנה יש לנו פה יתרות הפיצויים של רוזה. אנחנו רואים שרוזה אין לה כסף קצבתי ישן, אין לה כסף קצבתי משנת 2000, אין לה פיצויים שהיא עשתה עליהם רצף פיצויים או רצף משהו, יש לה רק תגמולים, יש לה רק פיצויים
שהם פיצויים לקצבה, ויש לה פה עוד 266,000 שקלים, שאם היא לא תמשוך אותם בתום העבודה על ידי 161, אז יש לה פה אפשרות לקבל עוד פנסיה מ-2,250. אבל בוא נגיד שמקום העבודה שהיא עובדת בו כרגע, זה העבודה הזאת. איפה זה? הנה פה. בסדר? בוא נגיד שהיא עובדת פה. בסדר? היא עובדת פה, והיא עובדת פה. אז אם היא רוצה למשוך 132,000 שקל, והיא תעזוב עכשיו את המכללה, אז היא צריכה למשוך 132,000 שקלים. 132,000 שקלים יקטינו לה את הפטור, ואתם יודעים את זה, כפול 1.35. אם היא לא רוצה להקטין את הפטור, אז היא מקבלת פנסיה מתוך 258,000 שקלים, וחיה עם זה. חיה עם זה כמו שהיא רוצה. עכשיו, במקרה היא גם בעלת שליטה, אז היא גם יכולה למשוך מהחברה שלה פנסיה של בעלת שליטה, אבל היא תהיה חייבת לעזוב את הכיתה, אני אומר, לעזוב את העבודה, ולא בטוח שהיא רוצה. הרעיון הוא, רבותיי, שאם היא רוצה, היא מקבלת פנסיה מ-256,000 שקלים ועוד 500 ומשהו אלף, זה הפנסיה שלה. רוצה, מקבלת, לא רוצה, מושכת. אבל מה העמודות אתם כבר יודעים? זה הפנסיה, זה הפיצויים שיש לה, שעומדים לרשותה, זה הפיצויים מהמעסיק האחרון, וזה במסגרת, מהקודמים היא משכה, אני רואה שמהקודמים היא משכה, וזה מהפיצויים האחרון, והיא נהנית מזה, מהפיצויים, או מושכת אותם ונהנשת. אז תזכרו, זה דוח פיצויים, לא אכפת לי לשלוח לכם עוד פעם, ודוח התגמולים נשלח לכם עוד פעם שתראו. זה דוח שיוצא בקובץ XML, כמו שאמרת? כן, זה יוצא, זה XML, רבותיי. מה שאתם רואים פה, זה XML, רבותיי. שוב אני חוזר, זה התגמולים, אתם רואים? אין לה תגמולים ישנים, מעט מאוד. יש לה תגמולים חייבים, היא לא יכולה למשוך אותם, חייבת לקבל מהם פנסיה, אחרת יהיה לה פה ברוך גדול. ביחד היא מדגדגת את 5,000 שקלים אולי. אולי. יחד עם מה שיש להם קודם. יחד עם הפיצויים, כן. היא לא מגיעה ל-5. לא, היא לא מגיעה, נכון, אתה צודק, היא לא מגיעה. שאתה מחלק את זה ל-200... כן, זה לא יגיע ל5. מרינה רוצה להיכנס, היא יכולה? תכניסי את מרינה, ממי. מרינה בפנים. אוקיי. זאת אומרת, כל אחד מכם צריך להוציא ככה. עכשיו אני אראה לכם איך אתם עושים את זה. אני אראה לכם בדיוק איך גם למדנו בכיתה לעשות את זה. אולי לא זוכרים, אבל אני אלמד אתכם. הנה. אתם מקבלים את זה, תסתכלו. אתם תקבלו את זה מבעל המקצוע. אתם רואים את זה פה? אתם רואים פה יש לו דוח מסלקה? ככה זה מופיע בסוף, אוקיי? אבל זה הדוח הסופי, אבל אני רוצה לראות לכם את ה-XML שתראו. שנייה, אני אחפש לכם דוח XML. מלכיאל, XML נדמה לי זה אקסל, אבל לא, זה XML זה לא אקסל, זה דומה. שנייה, זה דומה, והם שולחים את זה בקובץ אקסל ובקובץ PDF. יכול להיות. אני אגיד לכם את האמת, זה מניסיון שלי. אני לא פותח בכלל, יש לי גוף חיצוני שפותח עבורי, אני אפילו לא מתעסק עם זה, חבר'ה. יש לי גוף, אני קונה שירותים ממנו, הוא פותח לי את זה, ואז כשהוא פותח לי אני מנתח את זה. שנייה, אני רוצה לראות לכם גם דוגמה, איך זה נראה.
הנה. אתם מקבלים את זה כך. ורד מקבלת במסלקה, אתם רואים? אתם רואים את הקובץ הזה? בקובץ זיפ כזה, צהוב. לוחצת על זה 2 לחיצות, ונפתח. ואז אני הולך לשורה התחתונה, אתם לא רואים את זה, ככה זה נראה. הרבה קבצים, אתה צודק, באמת יש בזה גם אקסל. אני לא נוגע בזה, חבר'ה, אני מקבל שירותים חיצוניים בעצמי ומנתח. לוחצים, אתם רואים, ואז אני מקבל פה דוח תגמולים. 2 לחיצות, דוח תגמולים, ופה אני רואה את התגמולים של העובדת. חוזר חזרה, שוב 2 לחיצות, לחיצות פה, ואז נפתח לי דוח הפיצויים של הגברת הזאת, אתם רואים? ויש פה דוח פיצויים, אין לה הרבה כסף, כי יש לה פנסיה תקציבית, מכובדת אפילו, ואתם רואים, אין פה כלום, יש פה רק משרד המשפטים, 221,000 שקלים, שזה בקופה של החזר הוצאות, אבל לא משנה, רוצה לקבל מזה פנסיה, תקבלי, לא רוצה, לא תקבלי, רוצה למשוך, תמשכי, לא רוצה, אל תמשכי. הרעיון הוא שאתם צריכים להבין, הבן אדם צריך לדעת שיש לו 221,000 שקל בקופת פנסיה במבטחים חדשה, יש לה פה עוד כמה גרושים שעבדה בהנהלת בתי המשפט, בסך הכל 220,000 שקל בפיצויים, אתם רואים, הוצאה מקבלת מזה. נחזור שנייה לתגמולים שוב, יש לה פה באותה קופה, זה בתגמולים, אתם רואים במשרד המשפטים יש לה, בהנהלת בתי המשפט, בסך הכל יש לה סכום מכובד בשני המקומות, יש לה גם פנסיה מאוד מכובדת, אם היא רוצה, היא מקבלת מזה פנסיה, אם היא לא רוצה, היא מושכת את זה במסגרת קיבוע זכויות. אין פה משהו מיוחד, אתם בסך הכל צריכים את העמודה הסופית, ולראות את מקום העבודה האחר. אם יש למשל מאוניברסיטת תל אביב, אני לא מטפל באוניברסיטת תל אביב, אני מטפל רק במשרד המשפטים. את הדברים הישנים, הם לא מעניינים, אותנו מעניין רק את השורה של המעסיק האחרון. ברור? בהנחה שיש לי 15 או 32. מה הקשר ל-15-32? גם אם מגיע אליי בן אדם בן 30, גם אם מגיע בן אדם בגיל 33, ומביא לי את לא מעניין אותי המסלקות של המעסיק הקודם, מעניין אותי רק שהוא עבד במשרד המשפטים. אני גם לא אטפל לה בהנהלת בתי המשפט, זה 2 מעסיקים שונים, אני לא אטפל לה בזה, אני מטפל לה רק במה שהיא באה אליי. אבל אם אני רוצה לעשות לה קיבוע זכויות, אני צריכה להתייחס למעביד הקודם. אם במשרד המשפטים היא עבדה 32 שנה... נכון, נכון, מי שאמר מקודם 15-32. אני התכוונתי ל-161 הרגיל. זאת אומרת, ל-161, אני מתייחס רק למעסיק האחרון. היא צעירה. כשאני בא לעשות את הקיבוע הזכויות, בוודאי 15-32. אבל זה כבר, חבר'ה, אין לי מה לגעת במסלקה, זה כבר 161 ביד. הבן אדם מגיע אלי עם תופסי 161 ביד, 15-32, יאללה, אני מעתיק איזה שורה אחת, לתוך ה-161 ד'. איך אתה מתייחס להבדל בין, יש לך רטורים, פיצויים ברצף קצבה עד 99, ריצויים ברצף קצבה? אין, 0, היא לא עשתה מעולם. לא, בוא נניח שיש לו, שזה לא 0. עוד לא הספקנו ללמד, אני לא מאמין שנגיע. לא לימדנו את זה עדיין. תבינו, הטופ של הידע שלכם, זה חזרה מרצף פיצויים. לא הגענו לזה, אולי עם הערכה של הקורס נגיע לזה. זה הטופ של הלמידה. זה הדברים החשובים, שאם גם עושים הערכה, זה הדברים החשובים, להשלים את כל הנושא של טוב, לידיה, זה לקורס של 22 איש, היינו מסיימים, לא הצלחנו, ניסינו. שאלות, חבר'ה. אני חוזר למצגת, אני רוצה שכולם לא
לא להתפזר, להתרכז במשהו קטן, איך אמרתי, לא בבזק ולא בתנובה ולא באלעל, תחנת דלק, מאפייה, משהו קטן, אבל לדעת שעשיתם את זה. בסדר? שאלות, חבר'ה. אני חושבת ששווה להגדיל את השיעורים, אבל להשלים את כל הנושא של קיבוע זכויות בכל מיני מגדרים. אתם במפגש הבא מסיימים את כל האופציות. אתם לומדים איתי עוד נכויות, קיבוע זכויות לנכה. רגע, הכנתי לכם, זה כבר מוכן, תנו לי שנייה לראות. קיבוע זכויות לנכה, בואו נראה, קיבוע זכויות לנכה, בואו נראה מה יש לנו עוד. בזום, עוד זה לקראת הסוף. נכות יציבה יש לנו. ביחס 1.12. יכול שאני אכניס את שני הנושאים האלה לשיעור הבא, ובמפגש האחרון אני מוסיף לכם את כל החידושים שהיו במאה ה-61, החדש, מאז ינואר 24, זה מאוד מאוד חשוב, שלא תתקלו בדברים שלא הספקנו, זאת אומרת, לא היו אז כשלמדנו. שאלות, חבר'ה? מלכיאל, אני רוצה להגיד כמה דברים. קודם כל, תודה לך על היוזמה של הזום הזה. עכשיו, באותה הזדמנות, בגלל שאתם מדברים על הערכת שיעורים, וכולם נוכחים פה, אז אני צריכה לדעת מי באמת מעוניין להערכה. מה מספר המשתתפים? כי אם יגידו 10 רוצים להשתתף, אז זה לא רלוונטי. זה מדובר שאם כולם משתתפים, בוא נגיד 90% מהחברים שבקורס, אז אפשר לשקול הערכה של שיעור 1 או 2, וברור שאני צריכה לפנות למגדל, יאשרו לי את הנוכחות באולמות שלהם. אז או לא יודעת, תכתבו באישי לרונית. אתי, אני כתבתי וענו לי רק 6 אנשים, 7, משהו כזה. אז אם אני אגיד למלכיאל כן ואני אזמין אותו, אז לא יכול להיות 6 אנשים, אני גם אתאמץ להילחם מגדל, שאני עושה עוד יום שני ועוד יום שני. אז אני אומר. לא, אתי, סליחה שאני מתפרצת, זאת רחל. אתי, אני חושבת שאפשר להגיד ככה. אם יהיו 10 משתתפים יעלה X, אם יהיו 20 משתתפים יעלה Y, אם יהיו כל המשתתפים יעלה Z. ואז כן, כי אני חושבת שלפחות מחצית מהאנשים, לפי מה שאני דיברתי עם אנשים, כן רוצים את הערכה. ולי באופן אישי, מלכיאל, קודם כל באמת תודה על הזום ועל הכל, אבל לי באופן אישי מה שחסר, זה משהו בפרקטיקה, זאת אומרת, בא לקוח אליך, איך אתה מסתכל עליו, מה אתה שואל, נתת את המכתב הזה של השאלות, אבל עדיין, כאילו, אם הוא מהכוחות ביטחון, אם הוא פה, מה אנחנו צריכים, לאיפה להעביר אותו, אם הוא מגיע לפני גיל הפרישה, האם כדאי לו לקחת אבטלה, אם זה שאלות של פרקטיקה, של כאילו לקחת 2-3 מקרים, שיעור אחד כזה, ולעשות אותם ממש מההתחלה ועד הסוף, לא את העבודת גמר, אלא פשוט לעשות את זה. אני אסביר לכם משהו מאוד מאוד חשוב. לגבי השאלה הזאת של אבטלה, אז אני התכוננתי גם ללמד אתכם ביטוח לאומי, את כל הנושא של קצבת זקנה, ואיך זה מתקזז מקצבת אבטלה. אין לי בעיה להמשיך איתכם, אני אוהב אתכם, אני אשמח מאוד להמשיך, אבל מבחינתי, כל זמן שאתם בקורס, כאילו אתם לא פורצים לשוק, אין לי בעיה לעשות את זה בעוד חודש. לי מאוד חשוב שתיגעו בזה, כי זה כמו אקסל, לא נגעת באקסל, אתה שוכח, אתה לא יודע לחזור. חשוב לי שתיגעו בבשר, תיגעו בדבר הזה, כדי שנוריד לכם את הגלגלי עזר מהאופניים, שתיסעו לבד. זה מאוד מאוד חשוב לי שתיסעו לבד, כי אני ילמד, אין בעיה. אין לי בעיה לעשות לכם עוד תרגיל כמו גברת לוי, וננתח אותו. אין לי בעיה עם הנושא הזה, אבל
גם אני מרגיש מחויבות אליכם ואחריות, להוריד לכם את הגלגלי עזר, שתתחילו לנוע לבד. עכשיו, מה שאתם רואים אצלי זה 30 שנות ניסיון, 31 שנות ניסיון. לכם יש, חלקכם יש יותר ממני, אבל זה התפתח עם כל כניסה של לקוח שלכם למשרד, במיוחד עצמאים, זה לעוף עליהם. כמו שעורכי דין ורואי חשבון שמגיעים אליי, אני פשוט עף עליהם, אני קודם כל נועל את הדלת, הם לא יצאו בלי פנסיה, הם לא יצאו בלי פנסיה. הם מבינים את זה. כי יום אחד הם יעזבו את הכיסא. ואתם צריכים גם לכם להוריד את גלגלי העזר, והדרך להוריד את גלגלי העזר זה לעשות עבודה אחת טובה, וכל מי שאתם נוגעים בו, אתם מדברים איתו על גיל 62, 67. כל לקוח צעיר שמגיע אליי ורוצה למשוך, אני מזהיר אותו ממה שיקרה לו בגיל 67. אני מזהיר אותו. כי עוד מעט יש 32 שנה, זאת אומרת שכל מי שבין 67, בגיל 53 כבר, כל נגיעה שלו כבר, לא, למה 53? 67 פחות 32, כמה זה? כל מי שנולד אחרי 1990. לא משנה. 35. כל מי שמעל גיל 35 ומעלה, כל נגיעה פוגעת פה. היום הגיע אליי בחור בגיל 50 שעד הבוקר הרוויח 40,000 שקלים, והבוקר הודיעו לו שהוא פוטר. הבן אדם לא יודע מאיפה להתחיל. לא יודע מאיפה להתחיל. אז קודם כל ארגנו אותו. 2, הסברתי לו את כל המהלכים שהוא יכול לעשות, ואחרי שנכנסתי מקרה ללמד בקורס אחר, מי שעוד העלתה לי עוד רעיון. אז חזרתי אליו והסברתי לו שהוא יכול לעשות עוד משהו. תבינו, אבל זה השתפשפות. ולגיעת, כל מי שנכנס, כל עצמאי שנכנס אליכם, לעשות לו פנסיה, להגדיל לו את הפנסיה, להפסיק עם ההפקדה הזאת של ה-13,750 לשנה, להגדיל לו את הכל, להגדיל פשוט הכל, כדי שתוכלו להסתכל עליו בעיניים ולעשות לו קיבוע יפה גם בגיל 67. 62, 67. עוד שיעור ועוד שיעור זה לא יעזור. מה שחשוב, צאו לדרך. אבל אני שואל אם פה ברשותך נדרש עוד השלמה של כל מיני נושאים מסוימים. לעולם לא נגמר. למה לא לעשות אותם? אני אשמח, חבר'ה. אני אשמח, אני באמת אשמח בזום לעשות לכם, אצלי בכיתות, במכללה, איפה שנוח לכם, לי אין בעיה בכלל. זה כזה נדיר. סליחה רגע, השאלה כמה לדעתך נדרש עוד? מפגש, 2 מפגשים, 3? תראו, זה משהו כמו עד 4-5 מפגשים. כמובן שאנחנו נשים אותם עיוני, משהו תיאורטי קצר, תרגול. עיוני קצר, תרגול, אחרת לא תתקדמו. נדרש עוד 5 לפי מה שאתה אומר. 4-5, לא צריך יותר. תראה, 1 אנחנו חייבים בשביל החזרה ל-161 עם הדברים החדשים, כן? אני דווקא בעד. 161 אני חושב שפחות, מה שיותר חשוב זה את הפסדת את החלק הראשון נשמה, דווקא זה מאוד חשוב עבורך. נכון, אבל יותר להתמקד על לסגור את המעגל של קיבוע הזכויות כמה שיותר. טוב, זו החלטה שלכם, לא החלטה שלי. טוב, אתי, אני חושבת שבכל הדיון הזה כן צריך לעשות, להגיד כמה זה עלויות, ואז לראות מי שמגיע, מי שרוצה. אז תשיש עליי, ובזה נגמר סיפור. בסדר, אני אדבר עם רונית, ואולי נעשה את זה בקבוצה, שיאשרו באישי, נראה, להודיע לרונית, ונחליט ביחד, אולי אפילו עוד היום. אבל קחי בחשבון, אתי, שנדרש פה איזה 4-5 לפי מה שמלכי אומר, אז צריך לקחת את זה בחשבון. בסדר, נעשה החלטה, או לפה או לפה. אתי, תעשי את זה במקום אחד ההשתלמויות אולי. מה? במקום אחד ההשתלמויות להכניס את זה גם כן. יבואו עוד הכללים של הסניף. איזה אחת ההשתלמויות? ההשתלמויות הרגילות של הסניף, אפשר להכניס מפגש אחד. איזה רגילות? זה פעם בחודש מועצה. לא, אני לא חושבת שזה נכון, כי יש כאלה שהם חברי לשכה, והם לא לומדים איתנו, אז למה שהם לא יקבלו איזשהו...
השתלמות שהם לא צריכים את ההשתלמות הזאת, מה הם יבואו לכאן? אני לא חושבת שזה נכון. מי שלומד צריך להחליט לקבל החלטה, לשלם ולהיכנס לקורס. צודקת. ברור. זה קבוצה שלנו שהתחלנו, ואנחנו כבר בסוף, ונעגן את זה בצורה שכולם יצאו עם ערך מוסף, ולא עם איזשהו חוסר. נכון, צריך קשה בצורה מאוד. מכובדת. זה קשה מאוד, מתאמצים, כולנו עם משרדים, עם עבודה, עם משפחה, אבל בסדר. אתי, אני מעוניינת בהערכה. בסדר, אז אני רוצה... שמתי לכם סקר בקבוצת וואטסאפ. למה לא? אני לא ראיתי. הכי קל. בסדר, מי זאת עשתה? לירון זייצ'יק. אוקיי, יופי. הנה ראיתי עכשיו. יופי, אז חשוב שנראה בה. כבר יש 9 אנשים. אז בסדר, נבדוק